שלום לכולם, הגעתם לשיעורים של גרייס דיזיין והיום נדבר על Shape Twin, אנימציית צורה. הרעיון באנימציית צורה הוא שהצורות יכולות להשתנות ולהתפרק בזמן האנימציה. בניגוד לאנימציית Classic Twin או Motion Twin שבה הן לא יכולות. באנימציית Shape Twin אנחנו משתמשים בצורות ולא בסימבולים. בואו נראה דוגמה של מלבן שמשנה את הצורה שלו. ניצור מלבן בצבע ורוד, לא משנה אם אנחנו נמצאים ב-Object Drawing או לא. ניצור מלבן בחלק התחתון, משהו כזה. אוקיי. בקיפרים מספר 10, בעצם אין לנו עוד קיפרים, נבוא לפריים 10 ונבחר בקליק ימני Insert Keyframe, בקיצור F6 במקלדת. אוקיי, בקיפרם 1 נחזור אליו ונגרור את המלבן למטה ובין שני הקיפרמים נלחץ קליק ימני ונבחר באפשרות שנקראת Create Shape Twin. שימו לב שהאזור נצבע בירוק ונוסף חץ. אם נגרור את המלבן האדום הזה שמאלה וימינה נוכל לראות את התנועה של המלבן. בואו נמשיך. בקיפרם 10 נעקם את המלבן. כרגע הוא מסומן, ואם ננסה לתפוס אותו, הוא יזיז את המלבן. אני אחזור אחורה, undo. מה שנעשה, נלחץ בצד כדי לבטל את הסימון, ועכשיו, שימו לב שבחלק בקצה יש קו עקום כשעוברים עם העכבר. עכשיו נלחץ ונגרור כדי לעקם את המלבן בצורה כזאת. ועכשיו אפשר לראות שהוא משתנה ומתעקם. ניצור עוד קיפרם בהמשך, בוא נגיד בפריים 13 ופה נעקם אותו לכיוון ההפוך, כלפי מטה בצורה כזאת. גם ביניהם ניצור Create Shape Twin ו בינתיים אפשר לראות שהוא עולה ויורד בצורה כזאת. בהמשך ניצור keyframe, בוא נגיד פה insert keyframe והפעם נעלה אותו אבל קצת פחות, משהו כזה. שימו לב שהמרחק פה גדול יותר מפה ובהמשך נעשה מרחק עוד יותר גדול. שוב ניצור keyframe ונוריד אותו פה, שוב קצת פחות ממקודם ובהמשך ניצור keyframe עוד יותר רחוק, insert keyframe וניישר אותו. עכשיו אפשר ליצור אנימציה על כל הפריימים האלה בבת אחת על ידי לחיצה בין שני keyframe וגרירה לעבר שני keyframe אחרים צורה כזאת. נלחץ קליק ימני עם העכבר ונבחר ב-Create Shape Twin. אוקיי. ניתן לו קצת זמן בסוף. בפריים 50 נבחר Insert Frame ובוא נראה. Control Enter יריץ את הסרט ושימו לב איך שזה נראה. זה הכל אודות Shape Twin.